אולי אם תבין למה הוא שם, זה לא יענה אותך. תראה, הרצון שלך מאמלל אותך, הרצון שלך מאמלל, תן לי להוסיף, הרצון שלך מאמלל אותך, כי אתה חושב שהוא מחויב. נגיד שאתה רוצה משהו, אתה חווה, אני חייב להשיג את זה. ולכן זה מאמלל אותך. אבל אם היית מרגיש, אני לא חייב להשיג את זה, אני רק רוצה להשיג את זה. זאת אומרת, אם היית מצליח את הרצון שאתה הכי רוצה, להצליח להרגיש שאתה לא רוצה אותו, אז במילה, היית נהנה מזה שיש לך את הרצון. לא סובל מזה שיש לך את הרצון. תבין מה אני מתכוון? יש רצון אפשרי, ויש רצון מחויב. מה זאת אומרת? יש לך רצון. אני לדוגמה רוצה להיות בריא. נגיד. השאלה היא איך אתה חווה את הרצון הזה. האם אתה חווה אותו כרצון מחויב, אני חייב לרצות להיות בריא, או אני יכול לרצות להיות חולה, אני יכול לרצות להיות בריא, ואני כרגע רוצה להיות בריא. עד כמה אתה חווה שאתה חייב להיות עם הרצון שלך, ועד כמה אתה חווה שאתה יכול גם להיות בלעדיו. יש חייב. אבל זה מה שאני, מה אני בא להגיד לך? הבעיה היא לא ברצון. הבעיה היא ביחס שלך לרצון, ואיך אתה תופס את הרצון. אתה מבין מה אני אומר? לא רוצה כמו שאני אומר. אוקיי, אז מההתחלה, אז מה אתה רוצה? רגע, אתה אמרת שאתה לא מבין למה אם תבין את הרצון איך זה זוכל להיפטר ממנו. כי אם תבין מי שלח אותו, אולי דרך שם תוכל לדעת איך לנטרל אותו. מה, אתה לא מבין את ההיגיון? אם באים נגיד נמלים, נמלים, ג'וקים, לא יודע מה, משהו. אתה אומר, מאיפה הם באים? מאיפה הם באים? מה אכפת לך מאיפה הם באים? איך זה הזוכה? אם אני מבין מאיפה הם באים, אולי אני אוכל להיפטר מהם אחת ולתמיד. אבל אם אתה לא יודע מאיפה הם באים, אז אתה כל לילה מחדש, אתה יודע, אתה רודף אחריהם, מציקים לך, ואומר, איפה הם באים? מאיפה זה בא? מאיפה יש נזילה? שם יש פיצוץ בצינור. כמו נגיד שיש לך ספינה שהיא שוקעת, למה נכנסים. אז מה עושים מיידית? לוקחים דליים, שופכים החוצה. דליים, שופכים החוצה. עכשיו מה לעשות? שם שלא תמצא את החור, הספינה תמשיך להיות עם מים. בכל זאת שחור נמצא באיזה צד, אתה כל הזמן שופך עוד, עוד מים, עוד מים, ואת אומר, אבל אני כל כך מתאמץ לרוקן את הספינה עם המים, מאיפה באים לפה המים? אותו דבר ברצונות, יש לך רצונות שבאים מאיפשהו, אתה כאילו כל הזמן מנסה להיפטר מהם, על איזה שאתה מסיג אותם, אבל אתה אומר, אבל הם ממשיכים להופיע, כאילו זה לא כמו בסרטים, שאתה מחסל אחד, פתאום קופצים שלושה. ולכן השאלה הנשאלת היא, מאיפה באים הרצונות? אתה מבין, אתה מבין למה, מה מהות העניין? מה אתה באמת תסביר? לחסום את זה במקור, כאילו. לא אמרתי לחסום. קודם כל להבין, קודם כל לגלות מה המקור. עכשיו, איך מגלים? רנו? כן. מה את הבנת? שצריך לחפש את המקור, מאיפה מגיע את הרצונות. נכון. זה ברור, זה לא מסובך, אבל... עכשיו, איך מגלים איך רואים הרצונות? קודם כל, מה עושים? פעולה בסיסית, לוקחים רצון, שואלים אותו, איך באת לפה? לוקחים סתם רצון, אני רוצה לשתות כוס קפה. רגע, למה אני רוצה לשתות? איך באת לפה? מי שלך? איך פתאום אני רוצה לשתות כוס קפה? מאיפה זה בא? נכנסים פנימה. אבל שתי רצונות, בוא דוגמה. אני רוצה להפסיק להשאיר, ואני לא רוצה להפסיק להשאיר. נכון, מאיפה הם באו שתי? אני נהנה שתי תדים. איך... מאיפה הם באו בכלל מלכתחילה? נגיד שעכשיו שולחים לך מכתב, אתה חייב כסף. אתה בא ואומר, למה אני חייב כסף? אומרים לך, לא יודעים. מה לא יודעים? למה אני חייב כסף? מה זה לא יודעים? תקשיב, אנחנו פה לא אכפת לנו למה אתה חייב, אתה חייב לשלם. אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל למה? לא, שלם. אין דבר כזה. זאת אומרת, אני רוצה לדעת למה. עכשיו, יכול להיות מצב שהוא יגיד, אוקיי, יאללה, כמה אתם רואים שאני חייב? 1,000, קחו 1,000, לכו לעזאזל. לא אכפת לי, למה? קחו אותי, תעזבו אותי. אבל מה הבעיה? אם בעוד שבוע, התקשבו להם עוד פעם, אתה חייב. למה? אבל, לא יודעים. עד כאן. אני עכשיו חייב לדעת, בלי זה, לא אכפת לי מה. תכניסו אותי לכל, אני חייב לדעת למה. טוב, עכשיו, אז אני שואל אותך, מאיפה באים הרצונות? אם הייתי יודע, הייתי מפסיק לו לא בטוח. אפשר לשאול שאלות מנחות. מתי התחלת להשם? הנה, דוגמא. לא, נגיד כרגע שאתה בא להשם סיגר, נגיד את הבן אדם רוצה להשם. מה עובר לך במוח בשנייה לפני שבא הרצון הזה? מה קורה שנייה לפני?
אתה כאילו צריך להיות יותר מודע לעצמך, להיות מודעות. שברגע שעובר אתך במוח, רצון, רגע, אופ, איך הוא בא? בשנייה, לא אחרי שעה לבדוק, רגע, למה רציתי? כאילו בשנייה שהוא קופץ, איך הוא קפץ? מי שלח אותו? אתה מבין? אתה מאשר? לא. אוקיי. מה, אתה רוצה שנעשה את זה לסיגרות? כן. איתך? הייתה. אתה רוצה אתה להביא רצון שלך לדוגמה? קח רצון, תן דוגמה לרצון. רצון להשיג בחורה. מאיפה זה בא? לא, תן לא, אבל תן דוגמה לא, תקשיב. אוקיי, עכשיו בואו ניתן לכם דוגמה לאיך בודקים את הדבר הזה. יש לי רצון כללי למשהו, מאיפה הוא בא? לא, זה לא דרך הנכונה. אתה צריך לתת לי דוגמה ספציפית. ביום זה וזה, בשעה זה וזה, בדקה זה וזה, בשנייה זה וזה, התעורר בי רצון ל-X. צריך לתפוס את הרצון כשהוא בא. לא אחרי שהוא כבר נכנס לבית, אתה אומר, איך הוא הגיע לפה? נגיד שיש, נגיד נכנסים עכברים או משהו, איך הוא נכנס? אבל הוא כבר נכנס. עכשיו, אתה לא ראית מאיפה הוא נכנס. אתה כאילו צריך לשים תצפיות או מצלמות, חיישנים כאלה, איך שיש תנועה, באותו שנייה אתה קולט מאיפה הוא הגיע. אתה מבין את הכוונה? מה אתה מבין את הכוונה? שעכברים יצאים בבית. אתה נכנסו, אתה אומר מאיפה הם הגיעו. לא, אבל אני רוצה שתבין בהיגיון, שאתה אמור לתפוס, אתה אמור לתפוס רצון בשנייה שהוא מגיע, לא אחרי שהוא כבר שם, וכבר התנחל אצלך, וכבר אתה עוד באמצע מרדף אחריו. רגע, שנייה, אז מה שאתה אומר בעצם, שממש לפני שהוא מגיע הרצון... קורה משהו. נכון. אז זה המקום? כן, אבל זה אומר שהשאלה, למה אני רוצה? היא צריכה להיות במילימטר של השנייה שאת מרגישה שאת רוצה. כאילו, בדיוק בשנייה, רגע, מאיפה זה בא? מה קרה? שם התמונה, כאילו הסיבה. כי שם זה הכי קרוב, שם זה הכי קרוב למקום שמנובא. אם נגיד יש לבינם רצון לעבוד, אז הוא הולך לעבוד ופתאום בצורה הוא שואל את עצמו, רגע, למה אני בכלל רוצה לעבוד? עכשיו נזכרת לשאול, צריך לשאול יותר מוקדם. כוונה היא, ברגע שכבר המים כבר הגיעו לפה, מאיפה הם באו? היית צריך לשאול את זה כשהתחילה טיפת מים הראשונה, כאילו הגרגיר רווק הראשון, היית צריך לשאול להם מאיפה הוא נכנס. עכשיו זה כבר נתפשט בכל החדר, אתה כבר לא יודע מאיפה לחפש. כי זה כבר רחוק מהמקום המקורי, יכול להיות שזה בא משם וזה כבר נמצא פה. אז תחידת לי משהו, כי אני תמיד חשבתי, כשמגיע הרצון, לא רגע הזה לפני, אז להתבונן, כאילו להבין שזה בעצם משם הוא מגיע. כשמגיע הרצון, בגלל זה אני לא הצלחתי לעשות את זה, יכול להיות. כשמגיע הרצון, אומרת, נו מה עכשיו, מה, מאיפה הגעת? לא הבנתי, לא הצלחתי להגיע לשם. מה הבנת עכשיו? מה הבנת עכשיו? שזה הנקודה הזאת לפני שמגיע... במילימטר של השנייה. כן. ששם... את הולכת ברחוב, פתאום בא לך, לאכול גלידה, דוגמה. איפה בא לי הגלידה הזאת עכשיו לראש? באותו שנייה שזה בא. באותו רגע, מה היה לי במוח שנייה אחת לפני? עכשיו לדוגמה, אם נגיד תראו את התוכנית שהוא דיבר עליה בהפסקה, נגיד תוכנית פסיכו, כל מיני תוכניות כאלה, אז אתה רואה שבן אדם כאילו נכנסת לו מחשבה לראש. אבל אתה רואה איפה נכנסת, אתה מכיר את התוכנית הזאת? נגיד שוריד למה תעמוד, תסתובב. לא, נגיד תעמוד, תסתובב, נגיד, ואז יש איזה שלט כזה, כן? אז הוא אומר, זה חשבתי על זה, אבל מאיפה חשבת על זה? הייתה סיבה מאיפה הוא חשב על זה. או נגיד, שאומרים למישהו תחשוב על משהו, והוא לא רואה שאמרו לו תחשוב על זה, והוא חושב על זה לדוגמה, כל מיני כאלה. לא משנה, יש דרכים, יש כאילו עכשיו שהבן אדם לא מודע לעצמו, אומר, לא, זה מה שבא לי לחשוב. באמת זה מה שבא לך לחשוב, או שזה נכנס מאיפה שהוא לשם. עכשיו, הרעיון הוא, שאתה כאילו צריך לתפוס את כשהמחשבה קופצת רגע אחד, מאיפה היא באה לפה. מה אתה מבין? אני הבנתי, אני לא יודע מאיפה היא. אבל אתה עכשיו לוקח רצון שהוא לא רצון טרי, הוא רצון כבר עמוק, שאתה מושרש בתוכו, כבר יש לו ילדים, נכדים. אתה יודע למה קשה לך להבין מאיפה הוא בא? כי אתה לא בא בלב טהור להבין מאיפה הוא בא. אתה בא כדי להיפטר ממנו. אל תנסה להיפטר ממנו, תנסה להבין אותו בלי לרצות להיפטר ממנו. אבל אני
ותגיד, אני רוצה להבין אותו כדי להבין אותו, בשביל להיפטר ממנו. אל תבוא בגישה רעה. סתם, תבוא בגישה רעה. אתה צריך לבוא בגישה של אני רוצה לחסל אותו, להשמיד אותו, איזה להיפטר ממנו. זה אני הולך לחתוך אותו לגמרי, לחתיכות, לשרוף אותו באש. הכוונה היא רק תבחר צד. או שתהיה יותר נחמד כלפיו, או שתהיה יותר אכזרי כלפיו. אבל לא, אני רוצה להיפטר ממנו. עכשיו בוא, אתה רוצה שנדבר על הרצון הספציפי הזה? אוקיי, אז מה הרצון אומר? אני רוצה, עכשיו תעצור, תגיד את הרצון בצורה הכי מהותית שאתה מסוגל להגיד אותו. תבין מה התכוונתי? להשיג את התור, מה? להשיג לעצמי סוג של תור, כלשהו. אני רוצה לחדד עוד משהו בעניין הזה של הרצונות, שלפעמים שואלים בינם למה אתה רוצה, למה אתה רוצה, לא יודע. עכשיו, יש פה קטע שלם, כי הוא לא יודע למה הוא רוצה, אבל הוא יודע שהוא רוצה. כי לכאורה, אם אתה לא יודע למה אתה רוצה, אז גם למה אתה רוצה את זה בכלל? זאת אומרת, אם אתה לא יודע למה אתה רוצה, נגיד מישהו אומרים לו, אתה רוצה משהו? הוא אומר, רגע, למה שאני רוצה את זה? לא, לא רוצה את זה. אלא בדרך כלל, ביום-יום, כשאתה לא יודע למה אתה רוצה משהו, אתה גם מפסיק לרצות אותו. אם אני עושה איזה פעולה, אתה אומר, רגע, למה אני עושה את זה בכלל? מה זה נותן לי? כלום, מה, אני לא רוצה לעשות את זה. אילו ביום-יום, בדיפול, בברת מחדל של הבן אדם, כשהוא לא יודע למה הוא רוצה משהו, זה גם גורם לו לא לרצות את זה. עכשיו, כשאני הולך על למה אתה רוצה, למה אתה רוצה, למה אתה רוצה, למה אתה רוצה, אם אתה באמת תגיע למסקנה שזה לא נותן לך כלום, גם תהיה לך את האופציה להגיד, לא רק שאני לא יודע למה אני רוצה את זה, אני גם לא רוצה את זה בכלל. זאת אומרת, לא במובן של אני רוצה, אתה רגע, אבל אתה עדיין רוצה את זה. כי אם אתה לא רוצה את זה, זה נשאלה למה אתה רוצה. השאלה למה אתה רוצה, היא אחרי שאתה יודע שאתה רוצה. בא בן אדם אומר, אני יודע שאני רוצה להרגיש טוב. למה אתה רוצה להרגיש טוב? לא יודע. אבל אתה עדיין חושב שאתה רוצה להרגיש טוב. אבל יש בן אדם שהוא אומר, תקשיב, בדקתי עם עצמי למה אני רוצה להרגיש טוב, לא הגעתי לשום מקום, ולכן החלטתי, או לכן הבנתי או חוויתי, שאני באמת לא רוצה להרגיש טוב יותר מאשר להרגיש רע. כאילו, השאלה למה הזאת יכולה גם להביא אותך למצב של אם אני לא יודע למה אני רוצה, אז אני גם לא רוצה בכלל. רגע, אז איך בן אדם מלכתחילה נאחז באיזשהו רצון אם הוא לא יודע, אם אין לו מניע עכשיו? איך הלמה זה יכול לבוא? אבל מי אמר שאין מניע? אולי יש מניע ועוד לא גילית אותו. אז איך הלמה יכול לבוא? אני רק באתי, מה? כאילו, אם בן אדם אומר אני רוצה להרגיש טוב, והוא לא יודע, שואלים אותו למה. יש המון סיבות למה לרצות להרגיש טוב, שזה בעצם כי זה מרגיש טוב. ויש המון סיבות למה לרצות דברים ספציפיים, כי אתה רוצה אותם. יש המון סיבות. עכשיו, זה סיבות יחסיות. זה סיבות יחסיות. עכשיו, אם אתה אומר באופן מוחלט, אם אתה מתחבר למוחלט, אני רוצה לדעת באופן מוחלט למה אני רוצה, באותו רגע מתבטל לך הרצון. אבל אם אתה אומר, טוב, לא משנה, לא צריך תשובה מוחלטת, תשובה יחסית זה מספיק טוב, אז באופן יחסי יש תשובה, למה אתה רוצה להרגיש טוב? כי אתה לא רוצה להרגיש רע, למה אתה רוצה לאכול? כי אתה לא רוצה לא לאכול, אני יודע, זו תשובה כזאת שהיא לא אומרת הרבה. זה גם לא נותנת הרבה, וגם זה נשאר. פעם, הדרך להיפטר מהרצון, זה על ידי שאתה לוקח את הדבר למקום המוחלט. למקום של, באופן טוטלי אבסולוטי, אם אני לא מבין למה לא רוצה את זה. אם אתה הולך למקום המוחלט, אז אתה לא תרצה את זה, באמת, אתה תיפטר מזה. השאלה היא כמה אתה באמת הולך למקום המוחלט. לא הולך, אני יודע שזה, כאילו, זה במחשבה, זה יעשה לי טוב, זה הרצון. כן, אבל השאלה, אתה רוצה להיפטר ממנו? הרצון הזה. אז למה אתה רוצה אותו? כאילו, ממש, אני לא רוצה אותו. לא, לא שאלתי למה אתה לא רוצה אותו. למה אתה רוצה אותו מלכתחיל? אתה רוצה להיפטר מהרצון... איזה רצון נגיד? להשיג בחורה. דוגמה, למה אתה רוצה מלכתחילה את הבחורה לצורך העניין? כי אני חושב שזה ישיג את הטוב. ולמה אתה חושב שזה ישיג את הטוב ולא משהו אחר? או כי היא מחייכת אליך נגיד. נניח, ולמה אתה רוצה שיחייכו אליך? כי זה עושה לך טוב. ולמה כשמחייכים אליך זה עושה לך טוב? ולמה אתה רוצה שיהיה לך ערך? למדתי, כי אם מחייכים אליך זה עושה לך ערך, וערך עושה לך טוב, ואחד אתה רוצה את הבחורה כדי שהיא תחייך, כדי שיהיה לך את הערך.
נכון? ולמה אתה רוצה להיות בעל ערך? מה אתה אומר? אתה אומר, אני רוצה להיות, שאני רוצה שיהיה לי ערך עצמי, ולכן אם היא מחייכת, זה מעלה לי את הערך, ולכן אני חייב לרצות אותה. אתה חייב לרצות אותה? אתה יודע, אתה חייב לרצות שיהיה לך ערך? זה מדהים איך כולם מתקיים בשנה הזו. מה אתה חושב? אתמול בדיוק אותו שיחה, בדיוק כזה, ובדיוק לאותו שאלה. בדיוק לאותו שאלה, לאותו מקרה. אני מרגיש שאני חייב. לא הייתי מרגיש שאני חייב, הייתי לחוץ. אז רק שאלתי שאלה. בוא נראה, בוא נתחיל מההתחלה. אתה רוצה להיות, אתה רוצה להרגיש שיש לך ערך עצמי? כן? אוקיי. עכשיו, עובדתית. בוא נלך על מחויבים ואפשריים. בן אדם רוצה להרגיש ערך עצמי. מחויב? עבורך? אוקיי. אם בחורה מחייכת אליך, זה מעלה לך את הערך העצמי, זה מחויב? כן. אוקיי, מחויב שתרצה להגיש ערך עצמי? כן. אז מחויב שתרצה את הבחורה שמחייכת אליך. נכון. צריך נפטרים מזה. אז הולכים ככה, למה אני רוצה את הבחורה כי היא מחייכת אליי? למה אני רוצה אותה כי היא מחייכת אליי? כי כשהיא מחייכת אליי, זה מעלה את הערך העצמי ואני רוצה שיהיה ערך עצמי. נכון? אז נכנסים פנימה. למה אני רוצה שיהיה ערך עצמי? כי בסופו של דבר, השורש, מה שקושר אותך לבחורה לצורך העניין, זה הרצון בערך עצמי. השאלה היא, מה יש מאחורי הרצון בערך עצמי הזה? אז תנסה לחשוב, מה אתה עושה לי ככה לא עם הראש? ואתה, זה דופק לך את כל החיים. ומה אתה, לא יודע. אני שואל לך שאלה. קודם כל, אתה מבין דקה, אתה מבין בכלל את הכיוון של הפתרון? מה אתה מבין? לחפש כמה המחויב הראשון. יפה, ומה המחויב הראשון? אני רוצה את הבחורה או אני רוצה את הערך העצמי? הערך העצמי. יפה. לכן, אתה לא מתעסק באיך אני נפטר מהרוצה את הבחורה, אתה מתעסק באיך אני נפטר מהרוצה את הערך העצמי. אוקיי? אז איך, מה עושים? שואלים, למה אני רוצה את הערך העצמי? אני אשאל שאלה, האם אתה חושב שמחויב שתרצה להרגיש בעל ערך עצמי? למה? לא יודע. אוקיי. מספק אותך, לא יודע זה. לא. אז למה אתה נותן תשובות שאותך לא מספקות? כי אני לא יודע למה אני רוצה. אה? כי אני לא יודע למה אני רוצה. שימו לב איפה הוא נפל עכשיו. אני חשבתי שהוא כבר הגיע למשהו והוא הפיל את עצמו. מה אמרת? אמרת משהו נכון. אמרת, אני לא יודע למה אני רוצה. ואז אחר כך הוא אמר, אני לא יודע למה אני רוצה את זה. מה ההבדל? מה ההבדל בין אני לא יודע למה אני רוצה, אני לא יודע למה אני רוצה את זה? מה ההבדל? לא אותו דבר, אני אומר לך שבזה נפלת, כשהוספת את זה, בזה נפלת. זה הבדל של שמיים בארץ, שתי משפטים שונים. זה שחור וזה לבן. אני אסביר, תקשיב. השאלה, ריכוז, השאלה למה אני רוצה את זה, היא צורה של השאלה למה אני רוצה. באופן כללי. עכשיו, כשאתה שואלה מה אני רוצה את זה, אתה לא מוצא את התשובה, כי זה לא השאלה הנכונה. שאלה למה אני רוצה את זה, זה שאלה של מישהו מפגר, שהוא לא מבין מה יש מאחורי השאלה. זה לא של מישהו מפגר, זה כולם אותו סיפור. זה לא, אל תיקח קרדיט על הטמטום, זה כולם אותו דבר. אפילו אני פעם גם לא הבנתי את זה, אוקיי? עכשיו אני מסביר. השאלה למה אני רוצה את זה, היא כאילו, היא ביטוי של שאלה אחרת, של למה אני רוצה בכלל. הרי מה יש מאחורי אני רוצה את זה? יש אני רוצה. מאחורי אני רוצה את זה, אני רוצה להרגיש בעל ערך. מה יש מאחוריו? התחלנו את זה, זה שאני רוצה ואני לא רוצה. לא, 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 אתה צריך להבין. הסיבה שאתה עד היום לא מצאת פתרון, א', כי אתה מחפש איך להיפטר, מהרצון לבחורה, במקום לחפש איך להיפטר מהרצון לערך העצמי. נכון, אמת או לא אמת? אתה בראש שלך, במקום לחפש תשובה לשאלה הנכונה, אתה מחפש תשובה לשאלה הנכונה. כמו דבר, למה אני רוצה את הבחורה? או איך אני נפטר מלרצות את הבחורה? זו שאלה מטופשת. השאלה יותר אמיתית, יותר פנימית, זה למה אני בכלל רוצה ערך עצמי. עכשיו, האם אתה תהיה אמיתי עם עצמך? כמה זמן הקדשת לפצח את הלמה אני רוצה ערך עצמי, וכמה זמן הקדשת לפצח למה אני רוצה את הבחורה, או איך להיפטר מרוצה את הבחורה. רוב הזמן הקדשת אותו לחיצוני, לא לפנימי, אמת? יפה. עכשיו, גם אם אתה תשאל את עצמך למה אני רוצה ערך עצמי, זה גם כן שאלה חיצונית.
מה השאלה הפנימית יותר? למה אתה רוצה מה? כל דבר. כל דבר, יפה, יפה, יפה. את מרוכזת? מה את מבינה את? את מבינה? מה אני מסביר לו? כן. מה הבנת? מה את מבינה? למה בכלל רוצה? אבל אני הסברתי לו עוד משהו לפני כן. לא. אני הסברתי עוד דבר. הסיבה שאתה לא מוצא תשובה לשאלה, זה כי אתה לא שואל את השאלה הנכונה. בשנייה שתשאל את השאלה הנכונה, הבשורה הטובה, שהשאלה הנכונה היא בכלל התשובה. השאלה הנכונה, כשתגיע אליה, היא בכלל התשובה של כל השאלות ששאלת לפני כן. בשנייה, או במילים אחרות, שתשאל את השאלה הנכונה, תקבל גם את התשובה. רגע, חכה, קודם כל אני מסביר לך מודל עקרוני. עד שלא תשאל את השאלה הנכונה, לא תקבל תשובה נכונה. אתה תשאל שאלות לא נכונות, תקבל תשובות לא נכונות. תראו מיני תשובות שמחנטרשות, מבלבלות אותך. אתה רוצה תשובה נכונה, צריך לשאול את השאלה הנכונה. עכשיו, כשאתה שואל את עצמך, למה אני רוצה את הבחורה, זו שאלה לא נכונה. אתה יודע שהיא לא נכונה. כי מה זה למה אני רוצה את הבחורה? כי אני רוצה שיתחרך עליי, כי אני רוצה איך עצמי. אז מה אתה צריך לשאול? למה אני רוצה איך עצמי? אתם מבינים את זה? אם אתה שואל את השאלה לא נכונה, לא פלא שלא מצאת את התשובה. כי התשובה היא נמצאת מאחרי הדלת של השאלה הנכונה. יש כאילו שאלה שפותחת לך דלת לעוד שאלה. התשובה נמצאת אחרי השאלה הנכונה. השאלה אמורה להוביל אותך לשאלה יותר נכונה. זאת אומרת, כשאתה שואל שאלה ואתה לא מוצא תשובה, תשאל את עצמך איזה שאלה אני צריך לשאול יותר נכון. הדרך למצוא תשובה, אתה יודע שאתה שואל את השאלה הנכונה, ושאתה לא מוצא תשובה, לא מוצא תשובה לאיזה שאלה, תגיד, רגע, זאת באמת השאלה בכלל? אולי יש פה שאלה אחרת. עכשיו, בן אדם כמו טיפש, שואל את עצמו, למה אני רוצה את זה? כי אני רוצה את זה. למה אני רוצה את זה? כי אני רוצה את זה. והוא לא מצליח לצאת מהלופ הזה. אבל זה טמטום. במקום לשאול את עצמך, למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? תשאל, רגע, למה בכלל אני רוצה משהו? הייתי גם בשלב הזה. אז איך חזרת אחורה? כי נטשת אותו. אז אני מסביר לך שאת כל המשאבים שלך צריך להיכנס פנימה. תבין, כי אי אפשר למצוא תשובה לשאלה למה אני רוצה להרגיש ערך עצמי, ולמצוא תשובה לשאלה למה אני רוצה משהו בכלל. הרי קודם כל אתה רוצה משהו מסיבה כלשהי, ואחר כך המשהו הזה הוא בצורה של ערך עצמי. מה אתה מבין? ולכן אתה חייב לפצח פנימה, לא ללכת לי פתאום החוצה. מה אתה מבין? שאני לא יודע למה אני רוצה. טוב, קודם כל תסביר את הרעיון, את הגישה. כאילו, ברצונות יש להם הרבה צורות, ולא משנה איזה צורה, זה תמיד מגיע לאותו המקור, שלמה אני רוצה משהו. עכשיו אני אתן דוגמה. נגיד לדוגמה שפתאום אתה תרגיש רע מזה שאתה רוצה את הבחורה, נניח. מה האינסטינקטיבית יקפוץ לך לראש? למה אני רוצה את הבחורה או למה אני רוצה? משהו. רוצה את הבחורה. יפה. זה אומר שעוד לא נכנסת פנימה. אתה מבין מה אני מסביר? אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? כן. מה הבנת? אני הבנת. תסביר. שכאילו אני מטפל לו במחלה, בסימפטום. עכשיו, ברגע שאתה רוצה רצון, והרצון הזה מציק לך, ואתה שואל למה אני רוצה את הרצון הזה, נפסלת. כי השאלה שאתה צריך לשאול זה למה אני בכלל רוצה משהו. אבל זה עדיין לא מקדם אותי לתשובה. אל תגיד לי מה מקדם אותך לתשובה. אני מסביר לך ששאלה הנכונה היא זו שמקדמת אותך לתשובה. מי הבין? את רוצה להסביר? את רוצה להסביר? תסביר לי את. אתה צריך להיכנס פנימה לשאלה. למה יש לי בכלל רצון? ועד שלא תסתכל, מה שקרה זה, אתה יצאת החוצה. אני אגיד לך שאלה, למה אני בחורה? למה אני בכלל רוצה? בכלל משהו רוצה? למה יש לי בכלל רצונות? למה יש לי בכלל רצון? אני אומר שהסיבה שאתה לא מצליח למצוא תשובה לשאלה למה אני רוצה, וכי אתה לא מסתכל לשם מספיק, במה זה מתבטא שאתה לא מסתכל לשם מספיק, וזה שאתה קורא לך משהו בחיים, אתה אומר, רגע, למה אני רוצה את הבחורה? למה אני רוצה כסף? למה אני רוצה זה? כמו חמור, כן? כן.
כי השאלה היא לא למה... כמו העבד. כמו עבד שלא מתמרד עד הסוף. כן, אם כבר לשאול שאלה, תשאל את השאלה הפנימית יותר, למה אני רוצה משהו? אתה מבין אותה? מה אתה מבין? המיקוד של הגירור של העניין, של השאלות, צריך להיות במהות של העניין ולא בהצעות החיצוניות. להתמקד בהצעות החיצוניות, לקבל גם תשובה חיצונית. שלא מספקת אותך אף פעם. שלא מוחלטת. רק יחסית. עכשיו, כל אחד שיהיה כנה עם עצמו, ושיבדוק, האם ביום יום אני שואל את עצמי למה אני בכלל רוצה משהו, או שאני שואל את עצמי למה אני רוצה את זה ולא משהו אחר. מה אתה שאלת לדוגמה? למה אני רוצה להשם ולמה אני רוצה להפסיק להשם? כן. אבל מה לא שאלת? למה אני רוצה? לא אכפת לי למה אני רוצה להפסיק להשם. למה אני רוצה להפסיק להשם זה שאלה קטנה. בוא נשאל למה אני רוצה לבכלל משהו. כי מאחורי אני רוצה להשם, אני רוצה לא להשם, יש למה אני רוצה. כאילו זה ה... למה אני רוצה להשם, למה אני רוצה לא להשם. אוקיי, להשם תמחק, לא להשם תמחק. מה נשאר לנו? למה אני רוצה? זה המהות לשאול את השאלה המהותית. מה רצית להגיד? לא, אני לא כך מבינה את זה. כמו כשאני שואלת למה אני רוצה, ואני לא מלבישה על זה כל מיני צורות, למה אני רוצה את זה ואת זה ואת זה, זה למה, זה כמו מבחינתי למה אני נושמת. נכון, זאת השאלה. יש אפילו שאלה יותר בסיסית. כמו למה אני רוצה, למה אני בכלל? למה בכלל אני קיימת? למה בכלל יש משהו? מה זה משהו? לא יודעת. אז נגמר כל המשחק. יש שם מוקש גדול במקום הזה. אין שום מוקש. אבל נגמר המשחק. אמרת מה נגמר המשחק. אפילו אם תענה על השאלה... אני מחליט לך שהוא נגמר. מה זה למה הוא נגמר? אני מסביר לך שהוא נגמר. אני מסביר לך שהוא נגמר. אתה לא שואל אותי אם אתה נגמר. לא, גם אם תגיע למתקנה שהרצון מגיע מכלום, או מהכל. זה לא נכון, זה לא נכון. לא. לא, אתה צודק, אתה צודק. אתה כאן בבוקר ואתה עדיין רוצה. אתה צודק, אמרת נכון. אמרת נכון, גם אם תגיע למסקנה שזה לא בא משום דבר, אתה עדיין בבעיה. אתה עדיין, כי אתה עדיין רוצה. אז זה מסביר, לא בא מכלום, ואני עדיין רוצה את זה, נכון? מה עשינו? אז מה אם זה כלום? אני מסכים איתך, לא, זה לא נגמר שם. לא, אבל זה נגמר, יש אחר כך עוד שלבים. ומתקדמים יותר. אני רק לא רוצה לרוץ לשם, כי אנשים... איפה אתה רוצה? אתה כבר שנה ממחכה לזה שלא לרוץ לשם. ידידי המלומד, כל התשובות כבר נכתבו ונאמרו והוסברו. עכשיו השאלה היא איך מבצעים אותם, לא את התיאוריות. את התיאוריות כבר נאמרו הרבה פעמים התיאוריות. עכשיו בוא נדבר על נושא אחר. בוא נדבר על שאלה אחרת. למה, לדעתכם, לבן אדם, קשה לשאול את עצמו למה אני רוצה רצון כלשהו?